מנדי גורזמן, שלום. אהלן קלמן. לא ראינו אותך שבוע. אנחנו איתך כמדי שבוע עוברים על מה שעניין השבוע את התקשורת החרדית, ואני לא שמעתי עליו. אז עם מה נתחיל? אוקיי, עם אביב גפן ואברהם פריד. את אברהם פריד אתה בטח מכיר. גם את אביב גפן שמעתי פה ושם. אוקיי, אז אנחנו בישיבה, כשהיינו רוצים לשמוע את אביב גפן, אז היינו רושמים על הקלטת של אביב גפן, אברהם פריד. ואז אם המורה היה... היה תופס, היה... אני חושב שזה אברהם פריד. אז הנה, הנה זה התחבר. ואביב גפן ואברהם פריד הוציאו דואט משותף, שיר בצורת, את המילים ואת הלחן כתב גפן. אברהם פריד, באמת לבודדים שלא מכירים, נאמר, באמת, הזמר חסידי, אחד משניים אולי, השלמה ארצי של המוזיקה החרדית, כינו אותו פעם, מאוד מאוד גדול ומוכר. ואביב גפן, בעיקר בעבר, הסמל החילוני, השמאלני המובהק, עם כל מה שזה אומר ועם כל המטענים. ופתאום עכשיו הם הוציאו דואט משותף, ואתה יודע, בשביל חילונים אולי אביב גפן פחות, אברהם פריד פחות אומר להם הרבה, אבל חרדים, כולם יודעים מי זה אביב גפן, בכל זאת החילונים הם הרוב בינתיים, אז אנחנו מכירים קצת את החילונים יותר ממה שהם מכירים אותנו, וזה שיגע, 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 אני לא יודע להתחיל אפילו להסביר לך איך, אבל קודם כל בוא נשמע אולי קצת את השיר. קדימה. ותאמין באהבה אין שלום ואין שלווה גם אתה פוחד ומר אני אחיך אל תשכח גם אם אתה קצת מרוחה אבל זה משגע את הציבור החרדי, משגע לטובה או לרעה? לא יודע, משגע. אני אגיד לך אפילו בנימה אישית, אתה יודע, זה כמו... שהרבה פעמים פתאום אתה, אתה יודע, מישהו מהעבודה נהיה גיסך. זה מוזר, נכון? זה מבלבל כזה את העולמות. מה הוא קשור? או כל מיני דברים כאלה, פתאום המורה מגיע לבית. אבל זה לא הפעם ראשונה שחילונים מתחברים ליוצר דתי, חרדי, חסידי, איך שלא תקרא. זה מה שמדהים. אברהם פריד הוא, אפשר לומר, מוביל הדבר הזה שזמרים חרדים שמשתפים פעולה עם זמרים חילונים, זה קרה הרבה בגלל ההתקרבות דווקא של המוזיקה הישראלית לכיוון המוזיקה היהודית, אתה יודע, איש היריבו וכולי וכולי. נו, אז מה קרה פה? אבל כנראה שאין מה לעשות. אביב גפן זה צעד אחד יותר מדי? שנות ה-90 עדיין כאן, והסמל הזה של אביב גפן הוא חתיכת סמל, והוא לא כולם ביקרו את זה ברמה רוחנית, הרבה ביקרו את זה בעיקר ברמה... בוא נראה אולי קצת ביקורות, אתה יודע, בוא נראה, הנה למשל איפה רואים? הנה, מישהו שכותב, כך הלנה המוזיקה את החברה החרדית, ודווקא הציוץ הבא אולי אפילו יותר מבטא את זה, מישהו שכותב, אתה הורס לי את הילדות. פשוט ברמה הרגשית זה לא קשור, זה מבלבל אותי. עכשיו, תראה, זה מאוד מעניין. אברהם פריד עצמו, ואולי נראה איזה ברקע, שיתף פעולה עם רמי קליינשטיין. זמרים לא דתיים בכלל, ועדיין זה לא יצר שערה כמו הדואט הזה. אני חשבתי שזה יהיה הפוך. שיבואו חרדים ויגידו, תראו איזה הישג, הצלחנו לגייר, לא את רמי קליינשטיין, את אביב גפן. את אביב גפן. זה הכי גדול, לא? אז פריד אומר את זה. גייר במרכאות, כן. פריד אומר את זה, כבר נראית התגובה, אבל בוא נגיד רגע משהו על קצת על מאחורי הקלעים של השיר, מעבר לציוצים בטוויטר. אני יכול לומר לך שבחלק מן התחנות המגזריות לא ישמיעו את השיר הזה, בתחנה אחת, את השיר הזה ספציפית, בתחנה אחת אפילו... התקיים דיון רשמי, אני חושב שזה היה יותר כדי לתת ידי חובה, אם נמשיך להשמיע את פריד בכלל, אין מוזיקה חסידית בלי פריד, אז כמובן שההחלטה הייתה להמשיך, אבל לפחות זה נאמר, זה עשה שערה, והנה פריד עצמו, עם הסגנון המאוד חינני שלו, מרגיע את הרוחות. החידוש פה זה אביב גפן, שכולם מסתכלים עליו שהוא כל כך רחוק, לא יהיה שום סיכוי שהוא יעשה דואט עם זמר חרדי, זמר חסידי. הוא החידוש, הוא פה הנפלא, מי שעושה פה שינוי דרסטי, שאביב גפן מופיע עם זמר חסידי, זה הסקופ, זה הסיפור. פריד בעצם אומר, הוא השתנה, לא אני השתניתי, וזה נכון. צריך לומר גם שאביב גפן, פריד לא היה הניסיון הראשון שלו, כאן אני נותן לך חשיפה תרבותית. אז אני רוצה לשאול, מצד מי זה בא החיבור הזה? בטח מצד פריד, מצד גפן. אתה מודע לתהליך שאביב גפן עובר בשנים האחרונות. הוא פנה לאברהם פריד ואמר, בוא נשתף פעולה. פנה לפני זה לעוד זמרים, הם אסרו עליי לומר את שמם, אבל לזמרים גדולים מהמוזיקה היהודית חסידית, חלקם סרבו, בעיקר מבחינות טכניות, לא התחברו לשיר או דברים מן הסוג הזה. פריד הסכים, והנה זה פה.
יפה. בוא נדבר מילה אחת על חיסונים. משהו בעניין של הקורונה קרה לחברה החרדית בזמן האחרון. כלומר, ליווינו את כל המאבקים האלה בהתחלה, והביטול והלגלוג וההתייחסות אל כל העסק הזה, כאילו... אני יכול להגיד, כן, הפרת הנחיות. הפרת הנחיות. בגלל שאני פה אתה עדין. בצפון, כן, אני חושש ממך. ועכשיו הגיעו החיסונים, ופתאום כל גדולי הרבנים מתייצבים, כמעט אמרתי בתור, הם לא עומדים בתור, אבל לו יצויר שהיה תור, הם היו עומדים בו ראשונים, לקבל חיסון. מה קרה? אוקיי, אז מה שקרה זה דבר פשוט מאוד. תראה, מי שאתה יודע, הכביר בפרשנויות על ה... אנטי-מדע שמתפשט בקרב המגזר, או דברים מן הסוג הזה, אתה יודע, זה היה פרשניות מוגזמות ומרחיקות לך. לא, עובדה, פשוט עובדה. מה שקרה זה ככה, אתה יודע, אף אחד לא הכחיש את סכנת הקורונה, אבל בסופו של דבר, כמו שהמדינה יושבת ואומרת, רגע, חנות אוכל זה חיוני, זה לא חיוני, בית ספר זה חיוני, כיתה א' זה חיוני, כיתה ט' לאו דווקא, עושים את השיקולים שלהם. המגזר החרדי גם עשה את השיקולים שלו, אני לא מצדיק, והיה גם חוסר אחריות, אבל בסופו של דבר, מבחינתם זה היה הנחיות לא של אנשי רפואה, אלא הנחיות פוליטיות, או של פקידים, פקידים מקצועיים, אבל פקידים. אבל ברגע, ולכן הם אמרו, אם כיתה א' חשוב, אצלי גם ישיבה חשוב. אם כיתה א' חשוב או קניון חשוב, אצלי גם בית כנסת חשוב. והם אמרו, הרס חיי הקהילה, מבחינתנו זה משהו שאנחנו לא נאפשר. ברגע שיש חיסון, ברור שיעמדו בתור. אני אפילו יכול לומר לך שכל ה... אתה יודע, הטררם הזה שכל הרבנים הולכים להתחסן, וזה לא משהו שאתה יודע, משרד הבריאות ניסה לדחוף, או איזשהו קמפיין ש... אבל כשהרב אדלשטיין הולך להתחסן ראשון, זה יביא אחריו את כולם? אין שאלה. יגידו, אם הוא יתחסן, אני הולך גם? תראה, היה איזשהו חשש, כשהגיעו החיסונים במשרד החרדי, שהציבור יתבלבל, שהציבור יחשוב, אם עד עכשיו זלזלנו, אנחנו כביכול ממשיכים, ודווקא לכן, אפשר לומר, דווקא בגלל השנה האחרונה, אז הרבנים החרדים רצו לומר, לא, ממש, ממש, ממש לא, אנא להתחסן. ומכתב מעניין שיוצא מבית הדין של חסידות בלז, האדמור מבלז היה אולי ראש החץ הראשון מבין המנהיגים החרדים שאומר פחות, מה שנקרא הנחיות אז פחות, ויש שם משפט במכתב הזה, אולי אפילו נראה, שהוא אומר, חזל אמרו ניתנה רשות לרופא לרפא. זה אכן ציטוט כן. מתוך חזל. הפלפלנים דייקו במכתב ואומרים, מה שבית הדין בעצם אומר פה, לרופא נתנו לו רשות לרפא. עכשיו, כשהוא רוצה לרפא, אנחנו מוכנים. כשהוא רצה להתחיל לסגור אותנו ולעסוק במניעה ולהסביר לנו לסכנות, אז פחות. יפה. חצי דקה בערך נשארה לנו לחג הספרים, וואו. שאני חייב לומר שלא הכרתי אותו, אז בוא תעשה לי היכרות מהירה איתו. טוב, חג הספרים החבדי זה היי בטבת, זה חל ביום ראשון השבוע. זה סיפור ארוך מאוד שהתרחש בשנות ה-80, סיומו בשנת 1987. וזה היה מאבק משפטי בין חסידות חב"ד לבין גורמים פרטיים על אוצר ספרותי שנצבר בחסידות חב"ד החל מבעל התניא לפני יותר מ-200 שנה, רבי ישנור זלמן מיליאדי. יש שם כתבי יד עתיקים מאוד. היה ויכוח האם זהו רכוש רשמי של החסידות או שזה חלוקה לירושה פרטית. היורשים הפרטיים רצו למכור את זה. חב"ד כמובן רצתה לא את זה כמשאב כלכלי, אלא כסמל. בסופו של דבר, בית המשפט הפדרלי הכריע שהאוצר הספרותי יישאר בידי חב"ד, והרבי מלובביץ' אז אמר שהניצחון האמיתי של הספרים לא יהיה רק שטכנית הם יישארו בספרייה, אלא כשבאמת יפתחו אותם וילמדו בהם. כך הוא אמר, זה הניצחון, ומאז בכל היי בטבת, כנס לכל חנות ספרים חב"דית, ותראה 4 ב-100. מנדי גרוזמן, תודה רבה לך. תודה קלמן.